שלום לך, חבר הכנסת מתן כהנא, ימינה. בוקר טוב לכם. טוב, עוד מעט נדבר גם על חוק הלאום, אבל תחילה, מה שאמר כאן צבי האוזר, בנט לא אומר בפיו שהוא לא מוכן לשבת תחת ראש הממשלה נתניהו. ללפיד אין לו בעיה להגיד את זה. אנחנו חושבים שצריך להחליף את נתניהו, לא בגלל איזו שנאה פתולוגית, לא בגלל לך, לא בגלל באמת האובססיה הזאת. אנחנו חושבים שצריכים להחליף את נתניהו, כי אין משילות בנגב, כי ילדה במושב בדרום לא יכולה ללכת לישון בביתך, כי השכן שלי במושב בית גמליאל קם בבוקר ואין לו כבשים בדיר, כי החקלאים בצפון אין להם תחת פרוטקשן. לא הייתם בממשלה, אני לא ראיתי שכל כך דיברתם. צריך, אנחנו כל הזמן מדברים על זה, אבל שר כזה או אחר לא יספיק. מי שצריך פה זה ראש ממשלה, שיעשה את הדברים האלה, ייקח את זה על עצמו, ויעשה את הדברים האלה, ומי שיכול זה נפתלי. בסדר, בוא נהיה פיירים, ועכשיו נהיה פיירים גם עם הצופים שלנו. קדימה. אתה אומר צריך להחליף אותו, אבל אתה לא אומר לא נשב תחתיו, וזו בעצם הבעיה הכי גדולה שאנשים עם נפתלי בנט, אולי לא הבעיה, אולי אנשים יצביעו לו בגלל זה. כי אתם לא מוכנים להתחייב כן או לא. אבל לי זה נשמע ברמת האזוי, שאתם יושבים, תוקפים אותו מתחת לכל מקום אפשרי, על כל במה אפשרי. מצד שני, אתם משאירים את האופציה לשבת תחתיו. אז בוא תהיה כנה עם הבוחרים שלך, תסתכל למצלמה ותסביר להם. באיזה מצלמה להסתכל? לאחת מהם, תחת מי אתם מוכנים לשבת ותחת מי לא. ותגיד שאתם מוכנים לשבת תחת נתניהו, כי זאת האמת. אנחנו רוצים להחליף את נתניהו, כי נתניהו נכשל. אנחנו חושבים שלנפתלי בנט... זה הבנו. לא, אבל זה המצב, זאת הסיטואציה. בסופו של דבר, ב-23 במרץ, הבוחרים ייכנסו מאחורי הפרגוד ויחליטו מי יהיה ראש ממשלה הבא. אתה אין לך בעיה לשבת תחתיו. אנחנו לא מחרימים מיליון אנשים שבוחרים ליכוד, ואנחנו לא מחרימים אף אחד. אנחנו נשתף פעולה עם מישהו מאמין במדינת ישראל יהודית ודמוקרטית, ויתחבר לקווי היסוד הימניים שלנו. אז בהינתן הקונסטלציה הפוליטית, אתם תהיו מוכנים להיות חלק ממשלת נתניהו. שוב, אני אומר, תראו, זו שאלה היפותטית עכשיו, איזה קואליציה... אם אתה לא אומר לא, אז אתה אומר כן, זה פשוט מאוד. אנחנו אומרים שאנחנו רוצים שנפתלי בנט יהיה ראש ממשלה, כי את נתניהו צריך להחליף. את נתניהו צריך להחליף. איזה משילות יהיה לראש ממשלה עם 11-12 מנדטים גג? לפחות לפי הסקרים כרגע הוא לא ראש ממשלה. כרגע המפלגה הכי גדולה במדינת ישראל זה אלה שעדיין לא החליטו. ומאחורי הפרגוד שמי שאלו את עצמם, מי יכול להוציא אותנו מהבוץ הזה, למי יש תוכנית, תוכנית כלכלית, תוכנית חברתית, זה נפתלי בנט. אתם תהיו, הוא יהיה שר אוצר בממשלת נתניהו, והאלה תהיה שרת משפטים. אנחנו, עם הכוח שנקבל, נעשה את הממשלה הכי ימנית, לאומית, שתרסן את בג"ץ, שתסדיר את ההתיישבות. אגב, אוקיי, אתה יודע מה, בעניין הזה, ממשלת ימין, לאומית, יכולה להיות בלי הליכוד? תמצא, איך אתה פותר את זה? אני לא פוסל אף אחד. למה אתה כל מה מנסה לחפש? אתה אומר לא רוצים לשבת תחת נתניהו. רגע, שנייה, אתה אומר לא רוצים לשבת תחת נתניהו. מצד שני, אתה אומר אנחנו רוצים ממשלה כמה שיותר ימנית לאומית. אז בוא נסדר את זה. אם אתה מוציא את הליכוד, נתניהו מהעסק, איפה הממשלה הימנית לאומית? שוקו, לנו יש ערכים. אני לא יודע איך יראה מפת המנדטים ביום שאחרי הבחירות. אני יודע שהערכים שלנו זה ערכים של מפלגה ימנית, שרוצה התיישבות, שרוצה הסדרת, שרוצה ריסון מערכת בתי המשפט, שרוצה התיישבות צעירה. אלה הדברים שאנחנו רוצים. אבל כרגע המנדטים האלה שייכים בערך לכם ולתקווה חדשה ולליכוד, וזהו. אין יותר מפלגות אחרות, הן להפך הולכות האג'נדה הפוכה, כמו לפיד, בטח העבודה, מרץ. רגע, אלכסנדרה, תקווה חדשה אתמול הובהר סופית, שמי שהוא ימין, הוא צריך להיזהר ולחשוב טוב טוב לפני שהוא מצביע להם, כי ראינו שיש שם אנשים שמתנגדים בתוקף לחוק הלאום, זה לא בדיוק ימין. אני גם אומר לאוהדי נתניהו, שימו לב, זה כבר בן אדם שאמר, שתי מדינות לשני עמים, זה בן אדם שכבר הצביע פעם מנדט. נחזור ל-2009? ל-2005? לחזור ל-2009, ל-2013, ל-2015, ל-2019. אתם ישבתם בממשלה שלו אחר כך, לא הייתה לכם בעיה. אנחנו חשבנו שהוא יכול להיות ראש ממשלה, ואנחנו מבינים שאחרי השנה האחרונה, שנה וחצי האחרונות, נתניהו... צריכים להגיד לו תודה על מה שהוא עשה, ולהתקדם הלאה, למנהיג שיש לו תוכניות, למנהיג שיודע איך להוציא אותנו מהבוץ הזה. אוקיי, אני נותנת לך את זה, בנט, הנה, יש לו קלפים, הוא מרכיב פה ממשלה. איך אתה מקים את הממשלה הכי ימנית והכי לאומית? בבקשה, ואל תספר לי שתמונת הסקרים תשתנה עד כדי כך. לא, אני אומר לך, תראי, בסוף זו שאלה היפותטית. עם מרץ. אני אומר, אנחנו לא... מפלגת העבודה? מרץ לא... עוד מעט יהיה פה פרט רייטן, תספר לך מה יכול שאתה... מרץ לא רלוונטיים, לדעתי הם גם לא עוברים את אחוז החסימה. כחול לבן מפלגת העבודה. מרץ לא רלוונטיים, מפלגת העבודה, יש להם את מספר, אנחנו רואים פה איזה... פחש. כן. מספר, יש להם במפלגת העבודה, יש מישהי שהיא בזה לכבודם של נספי השואה ולחללי צהל. באמת. נצל, זה אנחנו... לא משכנע אותך? היא אמרה את זה לפני כמה אז חודשים. אז עם מפלגת העבודה, לא אתם לא תשבו, זאת השאלה. אנחנו, אני אומר שוב, אנחנו נשב עם מי שיוכל לקבל עושה. את קווי היסוד הימניים שלנו. אנחנו מפלגה ימנית, ואנחנו נשים קווי יסוד אבל ימניים. אז מי נשאר? אתה אומר, אפילו גדעון סער הוא כבר לא כל כך שיש. ימין, רגע, ביבי לא ימין. מרב מיכאלי, נגיד, מרב מיכאלי, אומר, תשמע, אני... מסכימה לגמרי עם קווי היסוד הימניים של מתן כהנא ונפתלי בנט. אני בעד סיפוח, אני בעד החלת ריבונות, אתה רואה את זה קורה? איסור בית המשפט? אתה כמובן שואל אותי, מפלגה כזאת, מפלגה אחרת. אני מדבר איתך על ערכים. מפלגה כזאת או אחרת. אנחנו באים לציבור ואומרים, חבר'ה, תקשיבו.
אלה קווי היסוד שלנו, אלה הערכים שלנו, לשם אנחנו רוצים לחזור. אבל זה לא צופים בבני עקיבא, חבר הכנסת כהנא. אתם צריכים, אתה יודע למה יש כל כך הרבה מתלבטים? כי הם אומרים, הפוליטיקאים שקרים לנו, אנחנו אפילו לא בטוח, לא, אנחנו לא נלך להצביע, כי הם אומרים לנו, אנחנו נקים ממשלה הכי ימנית. אפס אמינות. ואז הם אומרים, אבל עם מי אתם תקימו ממשלה כזאת? בתור, לא, בכלל לא, אפילו לא בתור עיתונאי. הציבור חש תחושה של אפס אמינות, וזה מתחיל מראש הממשלה, ועובר ממש את ראשי המפלגות אחד אחרי השני. מה שאמרת עכשיו זה נפלא, כי בסוף היחידים שיש להם אמינות זה אנחנו, כי אנחנו אומרים, מדברים על ערכים, מדברים על תוכניות. אבל לא, אבל זה לא נכון, אתה יודע למה לא חוות את כאן? תני לי רגע להשלים משפט, אנחנו היחידים שלא מבטיחים הבטחות סרק לבוחרים, אנחנו לא מגלחים ספמים, לא חותמים על כל מיני מסמכים מטופשים, אנחנו באים עם ערכים, באים עם תוכניות עבודה, ואומרים לציבור חברים, מאחורי הפרגוד, תשאלו את עצמכם, מי יכול להוציא אותנו מהבוץ? ולמי יש תוכניות? אבל חבר הכנסת כהנא, להיות ערכי בפוליטיקה, אנחנו יודעים את זה, זה לא מספיק, כי צריך להקים קואליציה של 61 חברי כנסת, רצו יותר בשביל המשילות. ואת כרגע אתם לא אומרים לנו, מי השותפים שלכם? אלכסנדר. נניח אני מתלבטת ביניכם לבין עוד מפלגה, איך אני עדיין לבחור בכם? אז את צריכה לשאול את עצמך, מי מייצג אותך נאמנה? אל מי את מתחברת? מי את חושבת שמייצג את עולם הערכים שלך? מי את חושבת יצליח לקדם את תפיסת העולם שלך הכי טוב מכולם? ואם אנחנו האנשים האלה, אז תצביעי לנו ותשמחי לנו שנעשה את זה עם הכוח שתתני לנו הכי טוב שאפשר. ואנחנו, שוב אני אומר, אנחנו ימנים, אנחנו רוצים התיישבות, רוצים ריבונות, רוצים בית משפט מרוסן, ורוצים לחלץ את מדינת ישראל מהמצב הכלכלי הנורא שנמצאת בו, ואת זה אנחנו נעשה. תני לנו את הכוח, את זה אנחנו נעשה. אני אגיד לך מה יקרה. כן, שוב. ואני לא נביא, כן? אבל הערכה שלי, למי שיהיה 61 עם בנט, שם בנט יהיה. זו הערכה שלי, אם זה יהיה לנתניהו, זה יהיה נתניהו, ואם זה יהיה לשער, זה יהיה לשער. עם הקולות שאנחנו נקבל, נעשה הכי טוב שאפשר, כי אנחנו מאמינים שיש לנו את הנוסחה איך לחלץ את ישראל מהמצב הזה שנמצאת בו, מהחוסר משילות, מהכאוס המנהיגותי שנמצאת בו, לנו יש את זה, ואחרים מונעים מכל מיני שיקולים זרים ולא עניינים. אוקיי, חבר הכנסת מתן כהנא, תודה רבה על הדברים האלה, תודה רבה.